קומה חמדה שם. פעם היה כסף. תשמע, אני אפילו לא יודע איפה זה, זה כמו שגם קומה שאני דחתה מחוץ ל... כאילו ב... איפה שהיינו עכשיו, אז יוצאים... כן, עוד קומה למטה ו... Like me, it's a killer. For professionals like you, but notice that every you should just need to know how to fake it in a convincing way. Fake it, nah. Let's say we don't try it too. My question. I get to a patim shelo shatak a mitzvah. It's this thing called kimat kol tav yeshlo at the dynamic. So I'm going to probably say this in English because. Well, what should we say? In English, so if you want to know, if you say English, you're in the yard. If you say English, you're in the yard. So, if you're showing us to delegate, it's in the yard. In English, you're very much like me. Okay, I'm not going to know this. No, I need... They totally need it from the work of Mokula. As tell me. So I'm gonna full screen. View the slideshow. You should say the quote? Toru Takamitsu Niftar Be'el Chamot Tishim Vishesh Buhu Hagi Bor Sheli. היה לי קיץ אחד מאוד פורמטיבי, איפה אפשר לומר? אני אעשה בעברית, פורמטיבי. מעצב. מעצב, בגיל 17 הייתי תלמיד בקומפוזיציה באיזה פסטיבל קיץ, קוראים לזה טנגלווד. הוא היה שם אחד מהכוכבים האלילים, הוא ונעשה ג'יוזאווה, היה עושה חזרות עם היצירות שלו. There's the little intense Japanese guy. He's a, Tsar Katan Intensivi Yapani. Pamachad Shata et Oli Nusen, Shuhu Ish Shamem Briti. Vagam Peter Liberson, Old Nachim Fursam, Shnet Kulam Aleh Mashalom. Peter Liberson, who Ish Benoni Amerikai Yehudi, Abishal Yehudi, who Shatal Tam Mitachet Besholchan, Echomim. Yifeso Tam Imashdiyah, a Katan Shekazim. גם הוא אישן, הוא היה חולה רוב הזמן שלו, ואני פעם... אז זה אולי נוסן, וזה גולדה מאיר, אז אולי נוסן מקבל איזה פרס מגולדה מאיר. והוא שתה את כל הסאקי, ופיטר ליברסון ואולי נוסן לא ידעו גם... זה
סיפורים לא חשובים בוויקיפדיה. אז influences, מה ההשפעות שלו? הוא המלכי, הוא הגנן, כל היצירות שם גם הם גנים. מישהו ראה את הפרסנטציה שלי אצל דלברג לפני כשנה, יודע שאני מאוד מתמצא במוזיקה שלו, ממש אפשר, מאוד. אז זה לא רק מסיאן דביסי שרנברג, אז הגן היפני, יש סגנון כזה מאוד פנימי, והוא אומר בשיעור פעם בטנגלווד, זה סתם סטנדרטי שהוא אומר לכולם, נכנס לאיזה גן, והוא כותב את זה מאוד פרוגרמטי, מוזיקה של האבן, של העצים, של העננים. הוא עשה אפילו על הזודיאק סיין. על כל מזל, על אסטריזם, אסטריזם אחד, על כל זה היה גן שנכנס לזה, וזה יש לי מהירות מדהימה של קרוב למהירות האור. אז אמר, זה מעניין, אני פשוט אומר לו בתור כמה, אני אוהב לכתוב את המוזיקה שלי, ומוזיקה צריך להיות כוחני, כוח, בכוח, לא כוחני. אז אני אומר, באמת? ככה זה הזהות שלו. אז אני רוצה לאחל כל אחד ואחד ממש לאהוב לכתוב את המוזיקה שלכם. למצוא את הקול שלכם, של אותם אמנים או קומפוזיטורים, אבל ממש לאהוב את זה. אז נחזור לזה, self-taught, דמעת חינוך, הוא לא הלך לאוניברסיטה, הוא לא הלך לאקדמיה מוזיקה למחול. הוא היה כמה שיעורים פה ושם, אבל זה הוא היה אוטודידקט. פעם אחת שלוש שעות ישב עם מסיאן, שניגן לטקמינסו את הקוורטט for the end of time, יכולים לראות לביאת בסוף הזמן. איזה שיעור בקומפוזיציה, לא? אז מי רוצה להיות זבוב על הקיר בשיעור הזה, רואים את זה. אז ההשפעות, הוא היה גלוי במקרה על ידי איגור סטרווינסקי שבא ליפן, והיה איזה תוכנית רדיו, ובטעות שמו את המוזיקה של טקמיצו על התוכנית, שלא היה אמור להיות שם, סטרווינסקי אמר, זהו, הוא המלחין הבא בדור הבא, אני מביא אותו לארצות הברית עם אהרן קופלן וכל זה. זו מאות יצירות, יותר מ-90, איך אומרים, film scores לקולנוע, ויותר מ... הוציא לו 20 ספרים על אסתטיקה, וגם אחד על נדמה ריגול, או מדע בדיוני או משהו כזה. אבל זה איש קטן שהרבה, איך אומרים, חולני קצת, עשה הרבה בחיים שלו. אז התמנון מופיע מדי פעם בסדר. הוא מדבר על סולם האוקטטוני, הולסטר, פאפסטר. כמה סולמות אוקטטוניות יש בכלל? כמעט שתיים. שלושה. יש רק שלושה, כי זה חוזר על עצמו. אז in four away, אז מה ששמענו קצת מזה עכשיו, זה תרגום הדבילי שלי, הוא משתנה מאוקטטוניות טהורה על ידי תהליך לוגי של בניית יחסי טריטון וחציטון לציווי הסולם. בדרך זו הוא יוצר המשכיות ושינוי גם וגם במסגרת אוקטטוני, בבת אחת, לא מוגבל ממנו. בד בבד, איך אומרים? אפשר לומר? יחד עם זה. פשוט להגיד יחד עם זה, מסכים. אז צריך להגיד, זה מאמר של קוזן. קוזן הוא מוזיקולוג, פרופסור בהיוסטון, שהוא עשה הרבה עבודה על טקמיצו, וזה כל העניין של set theory. תורת הקבוצה. תורת הקבוצה. אז יש, אז, אז הוא אומר, אז מה, זה לא מספיק להגיד שזה, זה לא כאילו הכל אוקטטוני וזהו, זה מופיע מדי פעם, אבל צריך לדעת, תוקמיץ הוא מאוד אינטואיטיבי, זה לא כאילו הוא ישב עם שיטה, ומגיע שיטה, כתב מראש, תכנן את כל התווים וכל הקרטים של יצירה. הוא ידע מזה, אבל זה רוב אינטואיטיבי. מי כאן מלחין? אז מי נגיד יותר אינטואיטיבי בהלחנה?
אינטואיטיבי. זאת אומרת, זה לא הולך לפי שיטה, לא מסדר את כל הפרטים וכל המרווחים וכל ה... you know, the tone of... זה חשוב מאוד. כשנכנסתי פה, השאלה הראשונה שבו זה מה ששאל אותי, יותר אינטואיטיבי, יותר שיטתי, הייתי אינטואיטיבי, אז צריך לעבוד על השיטה. אז לא אמר לי את זה, אבל זה מה שלקחתי מזה. אז אבל הוא לא דיבר על המוזיקה שלו כל כך, הוא דיבר על אסתטיקה הרבה. ומדי פעם דיבר על הטכניקה מאחורי הכתיבה שלו. תקמיץ לא היה כזה מלמד של שיטות. אז הוא אומר שthroughout, far away, act 3, that's, let me show you act 3. There's act 1, act 2, act 3. Basically, it's an act, סולם אקטוני שמתחיל ב-5 years, וחציתון, מוטון מובן. אז throughout, far away, act 3 periodically re-emerges at the musical surface, clarifying ambiguities of pitch groupings which arise in more densely chromatic passages. Meaning, אם זה לא רק קראתי ולא רק קרומטי ובלגן, אז אחר כך יופיע לפני זה או אחרי זה משהו שאפשר לזהות את זה בתור אוקטוטון. אז בואו, אז רוצים לקחת את זה, אז השאלה שהיא יותר חשוב במקום לזהות איפה אוקטוטון ואיפה לא, זה what's the event that's happening in the piece? מה קורה ביצירה שהוא רוצה להשתמש בזה? ואיך זה חלק מכל המסר שלו? לא סתם שמזהות, אנחנו לא סופרים שירית פה. אז some of the things you'll hear to look out for in the piece is מתי זה בולט, זה קשה לזהות בהתחלה, זה לוקח קצת לימוד. ומתי זה פשוט לא חלק מהעניין, זה שאל אחד. אז התזה של קוזן הוא בעצם שכאשר הוא מסיים את כל התווים בקבוצת האוקטוטונים, בשמונה תווים, איכשהו, אז הוא יצא חפציתון מזה in a register of extreme, like מאוד גבוה או מאוד נמוך. וזה אחד מהם, וזה דבר שהוא מצא כמה פעמים. אז עכשיו, וזה יציא את צורה של יצירה שנשמע. ומקטיל זה מזכיר אוקטרי, מקטיר את הסולם אוקטוטוני, אחר כך הוא מתמקד בזה, אחר כך יש משהו מורפל, הוא עושה את זה בארץ' פורם, שזה כאילו חוזר, חלילה, או חוזר אחורה. אז בוא נשמע. יש לו כמה דיאגרמות איפה זה קורה.
martial craft. Have I been right over? אז משהו מעניין שהוא עשה, שהוא עשה דיאגרמה של כל יצירה, אז המספרים האלה זה המסורות, יש לה הרבה מסורות ביצירה. וכאשר, אפשר, אני, החידוש אצלי במאמר של קוזן, זה אפשר לזהות מה שקורה למעלה פה, אפילו שזה אחרי כמה מסורות. אני עושה, אני לא יודע, זה משהו תיבות, אחרי כמה תיבות, עברית שפה קשה, אז אחרי כמה תיבות, וזה לא טבע אחד, זה כבר שבע, טבע שבע כבר, נגיע לג'י הזה, אז לזהות כל זה, אתה לא שומע את זה בתור אקורד, אבל בסט תיאורי אתה יכול כמעט, you know, לקחת את כל דבר, in a very high register and a very low register that happens over a long period of time, and you say that's also a chord. So what was also when another thing you want to ask yourself whenever you're writing a piece or when you're analyzing a piece is where does he use the highest note, where does he use the lowest note? So the highest note on the piano, absolute highest note on the piano, comes in here around halfway, and then at the end he'll do the same thing with the lower one, but like again he uses a B flat. Piano only goes down to an A, a La. אז למה לא השתמש ב-A? אה, למדתי מילה חדשה בעברית. היה נדוש. שברוני. אוקיי, אז אפשר, אז מה בבוקר כשקראתי את זה, זה לא... חשבתי, או, רגע, תיתק, אוקיי, מה המספרים האלה? מי יודע לזהות את המספרים האלה במוזיקה? מישהו יודע מה... זומים. מרווחים של הסט. זה מרווחים של הוידאו, גם אז... אז אז שוב הקבוצות זה 0, 1, 3, 4, 6, 7, 9, T זה 10, 10. אז זאת אומרת שזה מדלג, you know, מדלג מ-1 ל-3, זה כבר סקונדה. ואוקיי, זה המספרים. The basic terminology in set theory that he uses to explain the piece, which you say, אוקיי, סט זה, קוראים לזה pitch classes, אני לא יודע, יאיר, pitch classes, pitch classes, it's in every octave. אין דול בכל אוקטב זה pitch class? אוקיי, אני לא הבנתי למה כותבים לא כדי תווים או מרווחים, pitch classes זה משהו במיוחד. לא, pitch class זה לא, it means that it doesn't matter where in the octave, the contour is doesn't matter, it can be lower and then higher, it doesn't matter. Which range? I see what you're saying, okay. רגע, אבל שאומרים פיץ' קלאס, קצת תראו את זה אותו דבר? לא, פיץ' קלאס זה אומר שהציל דו מייצג את דו בכל אופן. דו בכל אופן. It's like in programming ID and... במשתנה של מכילה במשתנה. מעבר. כן, אז נגיד אפס, אם זה דו, זה יכול להיות דו בכל מקום, זה עיקר זה מרווחים. That's by the way the weakness of that theory. That it treats like if you do, I don't know, do mi and do mi, it's the same thing, but it sounds very, very different. יכול להיות שבגלל זה הוא מאוד חשוב לעשות אנליזה של מה שקורה ברגיסטרים הגבוהים ונמוכים, כלומר שזה אירוע נפרד. וזה משהו להתחשב בזכות עצמם. אז סאבסט זה חלק מהסט. Complements the machine shower operational check out kind of to be missed. The aggregate octatonic scales is a whole, how do you say in Hebrew, a whole form by combining several different elements. Shalem Shalem Tzan, Shalem Shalem. Yeah, I didn't know that. Boy, I should say. הסט, כאילו, המדרה שלו זה שם, לא, האגריגט. זה מצב לי תסכימה. אז פה, אז לא, אין לו את מספור של האגריגט, שזה לא לפי.
אז בין בין צבע אחד ל-12. אם את לא, חצי ראשון, לא, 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 כל הרג'יסטר הגבוה, רג'יסטר בעברית, מה? הוא משתמש בבדיוק אותו אקורד, אותו סט, קבוצה, שיש לו למטה, אבל in a mirror. Mirror. That was kind of cool. Kind of put me to sleep too. Anyhow. So that we had מאפיינים של יצירת של תקמיצו לפי קוזן זה הנטייה לעבור מבסיס התייחסות אופטוטוני לעבר רביע קרומטית מוחלטת ברגעים של צפיפות מרקם גדולה יותר. I don't know, okay, does Google know how to translate this? It's easier to understand in English, actually. Okay. So, the rest of the presentation will be in English, thank you very much. The tendency to move from octatonic referential base towards total chromatic saturation. So let me hope I can find an example of this. I thought I had some. Ah, here. So here, he says the whole piece starts off, you can find the octatonics up to one in the grace notes at the beginning. And then he's going to be playing around with these parts of the octatonic set. Like that. And when the question which is more interesting is when does he go out of it? So like up here, which note is this? This is a C, a Do. I think it's a Do. Should we go to this four? No, there's a Do around. No, no. So is that in Oct 1? Let's take a look. Nope. So you see again, this is part of his theory. He finds all these places where when he finishes the whole set, he's going to go out of it, either a half-stone or a tritonal. Okay, fine. But then the question is, who cares? Well, he cares, and maybe I can. So let's see next. One thing I wanted to remind myself when I'm giving a talk like this, try not, you know, when you have all these pages, just try to keep it simple. Mm-hmm. So Takamitsu is reminding me to try to keep it simple. Green Tree Sketch. It's an absolutely beautiful piece. Let's listen to a little bit of it. And he finds an octatonic subset like all over the place, like in every backwards and forwards in the first opening of the bars, but let's listen to it. So Rain Tree Sketch, where is that?
okay, I highly encourage everybody to listen to this stuff on your own. And back to this. Maybe just like, yeah. In general, I think like, it's easy to kind of, like, I don't know, sometimes it feels like these theoreticians try to find something out of nothing, kind of. But there is something when you listen to the music that you feel like, okay, there is a sense of harmony. It's not right. It's not like feels like random. If you do random notes on the computer, it won't sound like this, right? It's like there is some grounding element. Like it is interesting to find the grounding elements of the harmony. Yeah, well, there's actually something not exactly connected to his theory. But basically, he's going to find these sets like all over the place. If you look, you'll find this like 20 times in the beginning. And now your question is it really there? Well, he can count it there, but the thing is, could I explain it? As a theoretician, is there a better way for me to explain it? I'm a math dummy. I barely passed math in high school, and so to do this, you know, all of a sudden, like, at random, to take flip the coin, and I got this article. I'm like, oh no, BS people for like half an hour. If you get into it and you see it's really there, and it's a way to think about structuring your chords. Again, here is another example. These beams, what he does is he finds that, he finds these sets over very long periods of times at the highest registers. So when a composer chooses the highest register or the highest point, okay, it could be intuitive, but again, the question is, even if it was totally intuitive, and Takemitsu had no thought whatsoever of any kind of like, you know, theory, the way the theoretician sees it. פס עוד יזלה זה מעין תרצה, בין תרצה המז'ורית למינורית, זה נותן איזשהו גוון שמצד אחד בין מז'ור למינור, אולי כמו איזה גוון טיפה בלוזי, נכון? שמנגנים כאילו את התרצה המז'ורית, האקורד מינורי, יש את באותו דבר עם הקווית, מצד אחד, אז יש כאילו איזו נטייה למרווחים, ממש מרווחים שהם יחסית כמו אקורד מז'ורי, תרצה גדולה, קווית עם צליל אחד שהוא כרומטי, אז כאילו קצת... כאילו זה קצת דרך to decipher כזה, כאילו להבין את הגוון ששומעים, שיש הקשרים, נכון, אני חושב שאתה שומע, אני חושב שהם אולי קצת מזכירים לנו אולי עולמות ג'אזים באמת, או עולמות של אקורדים דיאטונים עם עוד צליל אחד שהוא כרומט תמיד, זאת אומרת, אף פעם לא יהיה נגיד אקורד שהוא מז'ור, אבל תמיד יש איזשהו, כאילו זה כזה, זה המקומות, אני חושב שזה גם נהיה רלוונטי כמלחין, להגיד, בעצם, שהוא תמיד יהיה, נכון, כמעט תמיד יש איזשהו ספטימה או נונה, כדי ליצור את כל הזמן שיהיה צבע של צבע כזה של דיסוננס. כאילו אני חושב שזה המקומות, אולי באמת תיאורטיקן הוא לא רואה את הצד היצירתי שבזה, אבל יש בזה אני חושב דברים שבסוף אפשר לקחת. הוא היה מתרגם את הוויה שלו בגינות בעצם, הרבה זמן זה גינות. זה, you know, הצבעים והרוח והעצים והאבנים וכל זה, הוא מתרגם את זה לצלילים. והוא חשב בזה, בטח הוא היה חושב לקחת אחורה, להגיד, זה אקורד לזה אני אוהב. אבל זה פשוט, הוא רוצה לצייר משהו שמאוד לא... אבל פה יש משהו קצת מעניין. אני חושב שזה see what it sounds like. Just the left hand is Remy Tonelli, and then you put it all together and it's like, wow, it's a different one. So there's a friend of mine, there's a jazz pianist named Larry Goldings, who has a comedy
act on YouTube called Hans Groner. Yeah. Hans Groner, you've heard of Hans Groner? Yeah. It's a Polonius monk who says, he was like, Ishme Austria, Mod, Maruba, Lagamre, who said, Asher Haiti, Yele, Shamati, Polonius monk. Lo Havti, it's a. The Adayan, and you look up a Havasel, and you rip a bit potential, the music of Polonius monk. As a Lekech, a Polonius monk who smooths it all out, yeah. Says they're called Tonali, the Maruba, the New Agey, whatever. As a show, Lekech, a Polonius monk, Lekech, a Hans Groner, Lekech, a Kola Yofi, the Kola Tzvai, even as they were, so to say, you know, Brahms, Beethoven. But I don't know what I'm saying. Well, I'm sure it's a Rentry, משהו אגב, לא חלק מהמרשל קוזן, אבל נראה לי שאתה לוקח יד אחד וזה נשמע כמו ברמז ובטון, אבל אתה שם את היד שמאל וזה פתאום הופך לנסיון ותקה מצוון. העניין באמת עם הסט תיאורי שכאילו נראה לי שהמנהדים פה נורא יוצרים את היופי. אבל בסט תיאורי זה לא בא לידי ביטוי דווקא המנהדים. זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר שכאילו... כאילו הפן של סט תיאורי אני חושב ממחיש, הוא יותר בעולמות של נגיד אקורד, כאילו הפער בין נגיד אקורד מז'ור לבין אקורד שיש בו ספטימה וטריטון, כאילו זה כזה עולם, ואז כזה בעצם, כאילו יש דברים שנגיד אקורד מז'ורי, ברור שזה שונה שאתה מנגן אותו באזורי כאילו בריינג', אבל יש איזשהו כאילו גרעין של סונוריות שהוא נשמר באיזשהו אופן, אז אני חושב שזה כאילו האזורים שהוא... כאילו אני חושב שסט תיאורי בעיקר בא לתאר נגיד את המוזיקה, כאילו נראה לי מבנה את זה על המוזיקה כזה האטונלית פרסריאליזם של שנברג, שכאילו יש לך תושעה שבעצם הוא כזה, יש מהן קומבינציות של מרווחים, נגיד שלך פתאום כזה, אתה מתרצה גדולה וסקונדה קטנה, אתה לא יודע, מי סודי אז לה, ואחרי זה יהיה, לא יודע, פאדי אז סול סי, זה כאילו, זה איזשהו סונות כזה שלא היה טרמינולוגיה לתאר אותה, אני יכולה להגיד, קורא נשאול, אבל מה זה הדבר הזה, זה שלושה צלילים. ואז זה כזה, זה בא לתאר את התופעה הזאת ולתת שמות לכל מיני דברים. הוא מצא שמות באמת לא כל כך אפילינג כמו 013, נכון? כאילו, נגיד אקורד מז'ור, באמת, כאילו, אני אומר בכנות, כאילו, זה לייבל הרבה יותר מוצלח מלהגיד, לא יודע, 047. מי זה הוא? לא, אלן פורט. אלן פורט הוא הגדול בספטמבר. בואו נציע את זה. אז אני עושה דוגמה של לקחת הסט אבל כאילו כל המאמר, העיקר של המאמר הזה זה בעצם הדרך הסט פיבי? It's all based on set theory. So he's... again, the whole point of the מאמר is saying that it's not just taking a set of octatonic notes, but it's certain events that come along. When he goes towards a very chromatic structure, you'll see he's finished the octatonic set, and then he's going to go out of it by F step for a triton. That's one of the three ideas that is a takeaway from the... מתייחס למנעד בהקשר של הסף? מנעד. אני מתייחס לזה, אמרתי מקודם, הוא מתייחס לזה בצורה שהוא מוצא את הקבוצות, אלא כאשר זה מסיים את זה, וזה מה שאתה מנעד, כאשר זה in the high registers, כאשר זה מנעד הגבוה, הרבה פעמים הוא פשוט יוצא מזה. עוד יש לנו, לא יהיו כבר, בוא נקשב, כמה זמן, עוד 10 דקות יש לנו? פחות 10 דקות. אז... כאילו נראה לי, אגב, שהזעים מציעים בקצוות, זה בגלל שיש משהו שאתה מנסה למצוא כאילו structure על נאות הצעים המבניים, ויש משהו בתקצות השפעלם, נגיד, שכאילו הצעים הקיצוניים האלה זה צעים שנשארים לנו מהאוזן לשאול, ואז כן נוצרים לפעמים קשרים ביניהם. Again, you should have said to come me up to Tony, I have to be me up to Tony. The Kasher Magia, the Sigma, the Sol Diaz, the Malapol, is a pshut log up to Tony. And so, okay, say, the Baruch Ad Katan, Shubo Yechol Yivnot, like Lachsor, Rosset, or Komine Yitzirot Achronot, his later piano pieces, he sees it all over the place. So, let's see, maybe I think we have a little, listen to a little bit of Le Yeklo. Here, 6 and 7 are in the middle of 0. Yeah, 6 and 7 is like Do, Do, Diaz, Fa, Diaz, Sol.
כן, זה לא אחד מהשני, שש ואז עוד שבע, זה הכל מאותה נקודה, מהשורש. אבל באמת זה איזושהי חושה, כי נגיד אם אין לכם דו דו דיאס פא דיאס סו, בכל זאת, אה, יש שם מתחים, יש קווינטה, יש שם שתי טינטונים. ואני כאילו פורסים את זה. ותעשו טרנספוזים זה, יש שם איזה מתח שנשמע, שכאילו קשה לפענח אותו. אבל מצד שני, כאילו גם שור מינור, זה הכל שנשמע שונה, תלוי מה אתה עושה עם זה, זה כאילו החומר הגולמי. לא, ברור, אבל כאילו נגיד לשים לייבל של מז'ור מינור על הקודם, זה כן אותך איזשהו אינסייטר מוזיקה. או נגיד כאילו במוזיקה הטונלית, אני חושב שאומר, הסונוריות השונות של האקורדים זה קצת כזה התחליף לכאילו נגיד הקשרים פונקציונליים טונליים. הולך מאגריגטים שצטים שם נגיד, יכול להיות אגריגטים שהם יותר מתוחים, פחות מתוחים. שוב, זה רק כאילו דרך להגיד, אפשר לעשות את זה כל הדברים, לייבלים. Before the year close, so somebody wants to, let's not listen to yet in the close. So I liked him so much that when I was in college, I did, before he wrote Le Year Close, Einayim Segurot Sheni, Ani Katavti Einayim Chatzi Ptuchim. I was Katavti, you know, Imitatsia Kazei Shol Takamitsu. But the Dvar Sheni Shretziti Lassod, he wrote Im Yeshli Bechla, it was like Yelid Katan, she would say, חיקוי, כקוף בפני אדם, כמו שאומרים. אבל לראות אם יש איזה דברים שהוא אומר במאמר שלו, אם בואו אינטואיטיבי מהשמיעה שלו, להקשיב למוזיקה שלו, אם שמתי את זה ביצירה שלי. יש לך את היצירה הזאת? יש לי את זה, אני לא צילמתי את זה פה. אני אעשה, maybe I'll do it on my own. אבל מה הייתה המסקנה? המסקנה, again, the Muskana, he's just showing a few, again, the Muskana is, okay, you have to see the way... היצירה שלך נגיד מאוד אוטוטונית? לא, המסקנה שלך כאילו, היצירה שלך. שלי. אתה השתמשת בדברים? לא, אני לא, רק הבוקר התחלתי לעשות קצת אנליזם הזה, אמרתי יותר מדי זמן חצי שעה יום. אז רגע, view slide show. So, back. So the music, this is how he finishes this article in two of the last paragraphs. The music historian Takamitsu often presents a highly discontinuous musical surface, sudden changes of dynamics, abrupt introductions of events isolated in registral extremes. Did you saw a little bit of that in the examples? There's isolated things happening in different registers that seem to be very different from what was going on before. There's sudden changes. There's a lot of silence. He's a master of writing with silence. Sudden shifts from rhythmically measured figures to aperiodic. Aperiodic is whatever it is. Such as streams of grace note to long periods of decaying sounds and silence. Aperiodic is it's. This study has shown how strands of unity can be maintained in this music as recurrent focal pitch classes and pitch class groupings from large-scale associations within an octatonic framework. אז הוא אומר שמסתכלים על המוזיקה בתור תיאורטיקן. דברים שיש כל מיני דברים שקורים, ולפעמים זה ברור שזה אוקטטוני, והרבה פעמים לא יודע מה הוא עושה. אז הוא אומר שזה, before מישהו, you know, שהולך לפי היגיון, זה כזה אוגן לקחת מזה בים של ה... של כל מה שקורה ביצירות של Takamitsu. As while Takamitsu is known for taking an intuitive rather than methodological approach to composition, he has acknowledged his use of octatonism as a basis for complement relations, stating simply, yes, sometimes I use the octatonic mode, and sometimes instead I use all of the other notes. I can imagine the conversation, Mr. Takamitsu, are you using 8-4-3-6-2-7-9-1-2-1? And Takamitsu is like, sometimes, sometimes not. And I don't know what kind of, maybe it was a lovely conversation, I don't know, who cares? But it's interesting to know. The pitch structure of Takamitsu's music reflect, the one thing I really like about this article is he sent the article to Takamitsu and spoke with him on the phone about it before he published it.
which I think that's, you know, that's very abnormal. So the pitch structure in Takamitsu's music reflects his ability to transform external influences into a highly personal idiom. Octatonic, whole tone, and other referential collections which suggest the influence of Messiaen and Debussy are used to generate new sonorities which are rich in mystery and ambiguity. Moving towards total chromatic saturation from a referential bass, Takamitsu creates a subtle and original pitch structure which is free and yet truly a contextually defined internal logic. So, כל אחד עם יצירות שלו, לקחת איזו שיטה, אתה לא איש מתמטי כמוני, אני לא כל כך, אין לי ראש למספרים כל כך, אבל מספיק שאני יכול לארגן משהו ומדי פעם להשתמש בזה, אחר כך רק ללכת לפי המוזיקה. צריך להגיד, אני חושב שעוד דבר שמשפיע על התיאורטיקנים האלה זה כל הזמן ההשוואה למוזיקה טונאלית, אני חייב להגיד שהם כאילו הרעיון הזה של כמו שיש אקורד מז'ור, כשיש שתקיד המערכת הדיאטונית וסולם ואז יוצאים ממנו ורוצים לחזור אליו, אני חושב שהרבה מן זה גם איזשהו השוואה לזה, נגיד, יש את הסולם במדבר ששם כן, אני חושב שזה גם כאילו איזושהי נטייה של אמריקאים, שאתה מתחיל לבקש את המתח שלנו, היה כאילו בסיס בהסמנה.